חברת חלל רוסית חושפת את חזונה על תיירות חלל עתידית ומבטיחה רכב חלל ושהייה במלון חלל צף. חברת אורביטל טכנולוגי אומרת שעד 2016 היא מקווה לבנות מלון צף ובו 7 חדרים. בין שאר התוכניות, הטסת תיירים לצד האפל של הירח ועד 2030 גם למאדים. התיירים יתחילו את מסעם במעבורת שפיתחה חברת האם RKK אנרגיה שתאגון במלון הצף. היזמים הרוסים של הפרויקט אומרים שמלון החלל הזה יוכל להיות חלק ממרכז תחנת חלל בשותפות עם גורמים בינלאומיים. מעבורת התיירים מתוכננת לפעול כבר ב-2015. יש לנו основная задача этой станции это космический туризм. Это приём космических путешественников, представителей каких-то корпораций или представителей каких-то государств, но основная задача приём людей. Поэтому станция, которую вот вы видите здесь её на макете, да? Вот станция будет скомпонована, сконструирована с тем, чтобы максимально комфортабельные условия для космических туристов предоставить для людей. הטיסה והשהות במלון החלל לא יהיו דבר זול. כיום, סוכנות החלל הרוסית רוסקוסמוס מטיסה אסטרונאוטים אירופים ואמריקנים בתא חללית סויוז תמורת 50 מיליון דולר לנסיעה. זוהי הדרך היחידה להגיע לתחנת החלל הבינלאומית מאז הושבתה באפריל המעבורת האמריקנית. Но финансовая сторона, на самом деле, на сегодняшний день достаточно такая простая. Да. Мы планируем выйти на рынок с ценой где-то порядка 50-60 миллионов, что сопоставимо с ценами полета на МКС. Ну а дальше наша задача, конечно, активное снижение цены. חברת אורביטל טכנולוגי אומרת שהיא מתכננת חללית חדשה שתהיה מסוגלת להסיע לקוחות VIP למלון אותו היא מתכננת לבנות במרחק 349 קילומטר מעל כדור הארץ. האורחים ישלמו כמיליון דולר לשהייה בת 5 ימים עם שירות קטרינג. קוסיינקו מציין שהמלון יהיה נוח יותר מתחנת החלל, אבל ללא מותרות. הנופשים עדיין יאלצו לאכול מזון חלל, להתרחץ בספוג ולהשתמש בשירותי וקום עקב חוסר משקל. יש המרוץ לנצח בשוק תיירות החלל ממשיך בין הרוסים לחברות האמריקניות המובילות, ואף על פי שרוסיה מחזיקה כיום במונופול על טיסות לחלל באמצעות החללית הרוסית סויוז, היא מתחילה במרוץ בעמדת נחיתות.